בסרטון הזה אני רוצה לתאר דולר אחד של השקעה שעשינו בשנת 1925, כמה הניבה עד סוף שנת 2015, ומתוך זה נדע להבין לאורך זמן היסטורית איזה השקעות מניבות תשואה גבוהה יותר. אז אם אנחנו מסתכלים על הגרף הגבוה ביותר, האדום, שזה למעשה small stocks, מניות קטנות, אם היינו משקיעים בתפזורת במניות קטנות, דולר אחד בשנת 1925, הוא היה שווה 4,637,913 דולר. השקעה פנומנלית, כלומר תשואה חסרת תקדים. התשואה הגבוהה ביותר מכל האלטרנטיבות האחרות. מה זה מניות קטנות? למשל, ראסל 2000, מדד המניות הקטנות בארצות הברית. למשל בתל אביב זה יכול להיות מדד מניות היתר או מדד מניות ה-90, שזה מניות קטנות באופן יחסי למניות האחרות שנסחרות בבורסה. המדד השני שנתן את הביצועים הטובים ביותר זה המדד הכחול, מתואר על ידי הגרף הכחול, זה מדד S&P 500. אם היינו משקיעים דולר אחד ב-1925 הוא היה שווה 480,560 דולר. זה גם מספרים ענקיים, כלומר על כל דולר השקעה היינו מקבלים 480,560 דולר. הגרף השלישי השחור זה World Portfolio, כלומר אם היינו משקיעים במדד שמשקיע במניות בעולם בתפזורת, אז היינו מקבלים 187,000 שקלים, 182. מה זה מניות בתפזורת? היינו משקיעים קצת בלונדון, קצת בדאקס, בגרמניה, קצת ביפן. אז יש גם מדדים עולמיים שנותנים לנו פחות או יותר תפזורת של הבורסות השונות בעולם. אז זה נתן את הביצועים השלישיים בגודלם מבחינת התשואה. ואם היינו משקיעים באגרות חוב של חברות, שזה מתן הלוואות לחברות באמצעות אגרות חוב, היינו מקבלים על דולר אחד השקעה בממוצע 23,000 שקלים 147, שזה למעשה תשואה גבוהה אבל נמוכה ממדדי המניות. אם היינו משקיעים ב-Treasury Bills, שזה אגרות חוב של ארצות הברית, לתקופות קצרות יחסית, היינו מקבלים על דולר אחד של השקעה 2,043 דולר, תשואה נמוכה מאוד באופן יחסי לשוקי המניות. ואם היינו משקיעים צמוד למדד המחירים לצרכן, CPI, היינו מקבלים רק 1,312 דולר על כל דולר אחד בסוף שנת 2015. אז מה המסקנה? המסקנה שלאורך זמן השקעה בשוקי המניות מניבה תשואה גבוהה יותר מכל אלטרנטיבה אחרת. מה זאת אומרת השקעה בשוקי המניות? אם אנחנו רוצים להרוויח תשואה טובה שלמעשה מתגמלת אותנו על הסיכון, אז אפשר להשקיע במדדים של מניות כמו ראסל 2000 בארצות הברית, או המדד הפופולרי ביותר, S&P 500, שזה מדד של מניות התעשייה. אז אם נשקיע לאורך זמן במדד הזה, אז התשואה הממוצעת לשנה היא סדר גודל של 8-10%, באופן יחסי לאגרות חוב שמניבות תשואה רק של 4 או במקרה הטוב 5% בשנה. אני מדבר על איגרת חוב ממשלתית, למשל של ארצות הברית, ל10 שנים. אז השקעה לאורך זמן בשוקי המניות היא השקעה שמניבה תשואה מפצה על הסיכון. בהמשך תעקבו אחרי סרטונים נוספים, אני גם אסביר איזה סוגי השקעות ואיך עושים השקעות בבחירה של מניות ומדדים כדי למקסם את הרווחים. נהניתם מהסרטון? גם תעשו לייק ותכתבו תגובות חיוביות. תודה לכם ולהתראות.